שלום וברכה, אנחנו נמצאים בסימן שנחת ואנחנו לומדים כרגע סעיף כף ג' מותר לחתוך ענף מן הדקל מבעוד יום, מותר להניף בו על השולחן בשבת לאבריח הזבובים כיוון דלצורך חתכו עשרו כלי גמור. הדין הזה הוא משיבולי הלקט והחידוש שבדין הזה הוא פשוט. לכאורה חיתוך ענף אינו נחשב לעשיית כלי, שהרי עצים שגדרם, כן, חוריות של דקל שגדרם לעצים מהדין, זה לא כלי. אומר השיבולי הלקט, אבל אם התכוונת לחתוך את זה באמת כדי לעשות מזה כלי, אז פה החיתוך כבר הופך את זה להיות להיות כלי, כן? התוספת שבת מוסיף שהם באמת גם אם מלכתחילה חתכו את זה לשם עסקה, אם ייחד אותו לשבת אחת אפילו לשימוש להבריח הזבובים או לאיים על התלמידים, אז זה בסדר. למה? כי היות וחוריות הדקל עומדות לזה ולזה, אז מחשבה לשבת אחת מועילה, כפי שנפסק בשולחן ערוך כדעת ארן. זה בסעיף כף ג' הדבר, ראינו את הדבר הזה. סעיף כף ד', אנחנו עוברים למקרה של פשטן הסרוק. יש לנו גמרא בדף נון, אומרת לנו הגמרא עוסקת בדין של החוריות של דקל, כן? ובחוריות של דקל ראינו דעתו של רב אסי, שאם בן אדם חישב להשתמש בחוריות של דקל, זה מועיל, כן? קנה לימור, ישב, קנה לימור, עשה קשר וכדומה. טוב, עכשיו הגמרא שואלת, רגע, רבי רב אסי, מאיפה הוא לקח את זה? איך זה מסתדר? ואז הגמרא אומרת, תראה, יש לנו עוד ברייתא. הברייתא עוסקת בדין פשטן, והברייתא אומרת את הדבר הבא. פיקורין ובציפה, בזמן שצבען וכרחן במשיכה, אז בעצם אפשר לצאת בהם. אז כתוב פה בעצם שפשטן, אם צבע אותו, אפשר לצאת בו. לא צבע אותו, אסור לצאת בו. לכאורה, הגמרא לא הזכירה את האפשרות של מחשבה. כן? הגמרא הזכירה רק את האפשרות של עשיית מעשה. אז בעצם יש פה שאלה. בחוריות של דקל מפורש בדברי רב אסי, שמועילה מחשבה. כן? בכוונה, מועילה מחשבה אפילו לשבת אחת. ולגבי הפשטן, הפיקורן הזה, אז הגמרא הזכירה אפשרות הצביעה, ולא הזכירה, לא הזכירה את אפשרות המחשבה. אז מה היחס בין הדברים? אז התוספות אומרים, נסביר לך. באמת, הצביעה פה זה הנקודה. כי מדובר שהוא צבע ביום חול, והוא התכוון להשתמש בזה ביום חול. וצביעה וצביעה כזאת היא מועילה, כי הצביעה הזאת היא שנעשית ביום חול, אבל סוף סוף היא נותנת לדבר הזה שם כלי, וזה בסדר. אבל מחשבה היא כי היגבנה, דהיינו, מחשבה להשתמש ביום חול, זה לא מועיל. בעצם מה תוספות טוענים? שמה שאמרנו שמחשבה מועילה הוא ייחוד למועיל, באיזה מצב? אם הכוונה היא כזאת שהבן אדם חושב להשתמש בדבר הזה לשבת. אם בן אדם חושב להשתמש בדבר הזה לשבת, אז זה מוציא אותו מידי מוקצה. אבל אם הוא סתם חשב להשתמש את זה ביום חול, לרגע קט, הכוונה, כלומר לא ייחוד לעולם, אלא הכוונה להשתמש כמה שעות ביום חול, אומר תוספות זה לא מועיל. זה לא מועיל, כי בעצם עדיין במחשבה של הבן אדם הזה, הדבר הזה הוא לא בתחום השימוש, בסדר? השימוש לכמה זמן בערב שבת לא מוציא את זה מידי, לא מוציא את זה מידי מוקצה. זה שיטת התוספות. ארן חולק על הדבר הזה, וארן טוען זה לא נכון. מה לי מחשבה להשתמש ביום חול, מה לי מחשבה להשתמש בשבת? הרי גם בחוריות מדובר, מבין ארן, שהוא חשב להשתמש ביום חול. ובסופו של דבר, מה העניין של המחשבה? העניין של המחשבה זה אומר, הדבר הזה הוא לא כלי, הוא לא חומר גולמי, אלא הוא כלי.
איך אתה יודע שהוא כלי? אני חשבתי להשתמש בו בתוך כלי. אז מה זה משנה אם חשבתי להשתמש בו בתוך כלי ביום חול או בשבת? סוף סוף, סוף סוף, חשבתי להשתמש בו בתור כלי. לכן אומר הר"ן, המחשבה זה לא משנה, אחוריות לא משנה, הפשטן וכו'. אז למה כתוב בגמרא צריך צביעה? אומר הר"ן, הצביעה פה זה לא קשור לדיני מוקצה. הצביעה זה כדי להגיד לך שמדובר פה על, שמוכח שהדבר הזה הוא בגד, כן? ואיננו בגדר של סתם מסוי. צריך בעצם, הצביעה זה חלק מיצירת הצורה של בגד שמאפשרת לטטל את זה ברשות ברשות הרבים, הלאו הכי יהיה לזה דין מסוי. אבל בעצם זה לא קשור לדיני מוקצה. בעצם נחלקו התוספות והר"ן. זה אסור בביטול אז לפי זה? מה? כן, יאסור בעצם, יאסור בהוצאה. ולשים את זה בבית? מה? לשים את זה בבית זה... באופן כללי זה אמור להיות מותר, כן? אלא אם כן אנחנו נבוא ונגיד שגוזרים בבית עטו שאתה תוציא את זה לחוצה, אבל אנחנו לא גוזרים בכל דבר כזה. באופן כללי לא גוזרים. כן. נחלקו, אם כן, האם הייחוד לשבת שמועיל זה דווקא מחשבה לשבת או אפילו ביום חול. בסדר? עכשיו, השולחן ערוך הביא סתם ויש אומרים. סתם ויש אומרים, ולכאורה נתקשו קצת, מה זה הסתם ויש אומרים הזה? כי לכאורה, הסתם ויש אומרים, הסתם זה שיטת התוספות, ויש אומרים שיטת הר"ן. ככה לכאורה הבין המגן אברהם, אבל הוא התקשה, כי הרי לכאורה, מה כתוב במר"ן? ויש אומרים, זה לא סגר במחשבה לחוד, כן? ובעצם אומר המגן אברהם, זה לא נכון, גם לר"ן מועילה מחשבה, כן? גם לר"ן מועילה מחשבה, רק שפה הוא בכלל לא נכנס לעניין של המחשבה, אצלו צריך מעשה מצד היציאה, כן? לא מצד הטלטול. אז יש פה איזושהי שאלה באמת, מה כוונת היש אומרים הזה? אבל המגן אברהם מסיק להלכה שהעיקר לדינה כדברי שמספיק במחשבה. אבל השאלה היא, האם מחשבה ליום חול מועילה או לא? כן? אז שולחן ערוך בסעיף כף. כתב מפורש. כן, אבל פה מתת. רגע, אז כתב מפורש שמועילה מחשבה ליום חול. הוא כתב את זה מפורש והוא כתב, זה תלוי, הוא פסק את זה, כמו הר"ן. כן? התוספת שבת שם כתב שנראה עיקר כמו התוספות, שצריך מחשבה מחשבה לשבת. כן, עכשיו, כן, עכשיו, כן, עכשיו, פה, השולחן ערוך לא כתב על המחשבה לשבת. למה לא? הוא כתב רק המעשה לשבת. אבל במחשבה עצמה הוא לא כתב. חשב עליהם מבעוד יום לתיתם על המכה. בשבת? לא כתוב בשבת בשולחן ערוך. כתוב בכרחן. בכרחן, נכון. בכרחן כתוב, אבל במחשבה לא כתוב. בסדר? אז גם בשולחן ערוך פה, הדברים לא חתוכים, ההפך ממה שכתוב בסעיף כף. בסעיף כף כתוב מפורש מחשבה לשבת. אבל כאן הוא אומר לעשות מעשה כדי לצאת אותו בשבת. נכון. כמו מי זה סברה זאת? כמו סברת רי, שצריך לעשות מעשה בשבת. תראה, האמת היא שאני לא בדיוק נכנס לדבר הזה. לכאורה היה מקום לומר שהדעה הראשונה פה זה דעת הר"ן בכלל. ובעצם הוא אומר, צריך מעשה, הרי הוא כותב פה,
אתה צובע, דגלי דעתי דלי מכה קיימה. נכון. לכאורה, זה איזה שיטה? זה גם, זה גם הרעיון מסתדר עם זה. שהנקודה היא שאני עושה את זה בשביל בתוך בגד. כן? אז לכן, בדעת מרן, באמת יש פה קושי באמת בהבנת הסעיף פה. בהבנת הסעיף פה. אבל בצורה ברורה, בסעיף כף הוא פסק שאפילו חשב ליום חול. כן? אפילו חשב ליום חול, יש חולקים בדבר הזה. התוספת שבת ואליה רבה, כן? אבל האמת היא שגם מצד הסברה, הדברים יותר, דברי הרן הם מובנים. כן? כי בסופו של דבר, כל הנקודה של המחשבה זה שיחול על זה שהם, שיחול על זה שהם כלי. אז מה זה משנה אם אני חושב להשתמש בשבת או להשתמש ב, או להשתמש ביום חול. לגבי שאומרים שאליה רבה שאומרו שזה תשובת הרשב"א, שזה גם חשיב מחשבה וגם צריך מעשה. זה מה שאומר, לא מועיל מעשה, מחשבה לחוד. זה לא כמובן שאתה הרן. אלא צריך גם מחשבה וגם מעשה. הסתם של מרן זה הרן, שאומרים, זהו, אז אתה מבין, זאת אומרת, הוא מבין שהסתם, הסתם זה, המגן אברהם מבין שהסתם זה תוספות. אבל זה לא מוכר בכלל. כן? שיטת הראש. כן. כן, בסדר. זה לכאורה, זה שאומרים הזה הוא הבן יונה, שגם הרש בא מביא אותו. וגם הרן, שמתרץ את התירוץ שאמר עם בעצם עם מוכחה. והרש בא מפורש בתשובה שלו, אומר על האגוזים, אז הוא אומר בסוף שצריך מעשה כדי להוציא ממיך זה. כמו את רבן יונה. כאילו הוא מבין שהמעשה הזה הוא מועיל לטלטול, למוקצה. לא רק להוצאה. הצביעה. זה מתיישב שהוא לישר שכן ארוך. שבא שכתוב פה, ויש אומרים שצריך מעשה, שלא מספיק מחשבה, הכוונה צריך גם מעשה וגם מחשבה. לא מספיק מחשבה, למוקצה. למוקצה, כן. סעיף כף, סעיף כפה. סעיף כפה הוא דן בדין אורות יבשין. אורות, נגיד, בלי אורות יבשין, אורות. האם, עכשיו, אור באופן כללי מה זה? זה חומר גלם. אז אנחנו נכנסים בסוגיה הכללית של מוקצה. עכשיו, לגבי אורות, יש לנו לכאורה סתירה בין שתי גמרות. הגמרה בדף ממתת, כן, אומרת בשם רבי יוסי. רבי יוסי אומר, אבא שלי היה מעבד אורות, ואנחנו בבית השתמשנו גם באורות שבחנות, כן, ובעצם השתמשנו באורות והשתמשנו בהם בשבת. והאורות, בין של אומן, בין של לא של אומן, הם לא מוקצה. זה פשט הגמרא בשבת דף ממתת. לעומת זאת, בשבת דף קופתת זין, אז כתוב שהגמרא מדברת שם על הפשטת הפסח, כן? והגמרא אומרת, שהגמרא בשם רבה שאומרת, שדע לך, יש לנו בעיה עם הפסח, עם האור של הפסח, כי האור של הפסח הוא מוקצה, אלא אם כן יש עליו בשר. משמע שהאור הוא מוקצה. אז יש לנו גמרא שאומרת שהאור הוא לא מוקצה, גמרא שאומרת שהאור הוא מוקצה. איך מחלקים בין הסוגיות? מחלוקת ראשונים. רש"י מחלק בין בהמה בהמה גסה לבהמה דקה, כאשר הוא מבין שבהמה גסה זה ראוי לישיבה באופן כללי, ולכן לכן זה לא מוקצה, זה אוטומטית משמש לתשמיש. בהמה דקה, אם לא עיבדו אותה בצורה מסודרת, אז זה לא עומד לישיבה, ולכן זה מוקצה. רבנו תם חילק אחרת, בין אור לח לבין אור יבש, כן? אור לח לא ראוי לישיבה, אור יבש ראוי לישיבה. טוב, שולחן ערוך פסק כמו רבנו תם, אורות יבשים, מותר לטלטלן, לחים אסור לטלטלן. הרמ"א הביא את דעת רש"י. המגן אברהם בא ואומר, דע לך, כל מה שאמרנו פה, אם האורות עומדים לסחורה, לא שגה בייחוד לשבת אחת. פה, המגן שלנו. כלומר, אומר המגן אברהם, הוא בא משתמורה גם מביא אותו. אומר המגן אברהם, אני חושב שהרב, הוא מביא פרי מגדים, שהוא מזכיר לביש.
לא, לא, זה מגן אברהם. זה מגן אברהם. אז... אז... רבי מתן, זה לא משנה עכשיו. הנקודה היא כזאת. בסדר? מה כתוב פה? כתוב פה שאם אורות עומדים לסחורה, סתם כללי, אורות עומדים לסחורה, אז מחשבה של שבת אחת, זה לא מועיל. אפילו לישיבה. כלומר, לכאורה, האור, מה הדין שלו? הרי אמרנו, אפשר להשתמש בו, רגילים להשתמש בו לישיבה. פה, אז אני חושב, ייחוד לשבת אחת לכאורה, בדבר שרגילים להשתמש בו לישיבה, מה היה צריך להיות הדין? שזה סגה. אומר המגן אברהם, אבל דע לך, אם מדובר בדבר שהוא עומד לסחורה, זה לא מועיל. זה לא מועיל. לא, זה לא נדבך של לבנים, כי פה לכאורה זה חוריות. אבל אם זה לא צער, אז אין דבר. אז זה לא צער. מה זה משנה שזה לא צער? זה מוקצה מחמת חסרון כיס, לא? אז זה מוקצה מחמת חסרון כיס. מה זה משנה? הרי אני רוצה להשתמש. לא, אין דבר. סימן שאני לא חס על הדבר הזה. זה כמו ההפתק, אז למה צריך? זה כמו ההפתק. נו, זה ההפתק, נכון. אבל מה הסברה של ההפתק? זה בדיוק מה שאני בא לזה. ייחוד לעולם, מה עשה? אבל למה, למה? אין דרך לאחד הזה לישיבה. מה? עשוי להיות צריך. אבל מה הכוונה? אז בסדר, בואו אני רק רוצה שנבין קצת יותר מה הכוונה. בסדר? הדבר הזה באמת, זה סוגיה של הגיזה הצמר, זה מופיע בגמרא. אבל רש"י מסביר נקודה מאוד עקרונית. רש"י אומר, דע לך, הדבר הזה הוא בוודאי יחזור לשמש לסחורה. כלומר, הדבר הזה הוא יקר, הוא עומד לסחורה, בן אדם לא משתמש בזה, השימוש בעצם שנעשה עכשיו בשבת, הוא בוודאי שימוש מקרי. הוא בוודאי יחזיר אותו להיות לשימוש הרגיל. ושימו לב, זה ההבדל. מה שדיברנו עד עכשיו, שבחוריות של דקל וכדומה, אני אומר ייחוד לשבת אחת מועילה. למה? כי בסופו של דבר, יש אנשים מקיימים את זה ככה, יש אנשים מקיימים את זה ככה. אז המחשבה שלך, כן, מספיקה. אבל פה, בעצם, גם כשאתה חושב, אבל אנחנו יודעים שמה? שבאמת אתה לא מתכוון להפוך את זה לכלי. כי באמת במוצאי שבת מה יקרה מיד? אתה תחזיר את זה. סימן שהמחשבה שלך היא לא להפוך את זה לכלי. ואני אחדד יותר. כשאנחנו אומרים שייחוד לשבת אחת מועיל, מה זה אומר? אנחנו אומרים שמספיק לי ייחוד לשבת אחת. דיינו, בן אדם חושב, אני אשתמש מחר. מה יהיה אחר כך? לא יודע. עכשיו, זה מספיק לנו, כי בסופו של דבר, הוא נתן לדבר הזה שם כלי. אבל פה בעצם, יש פה משהו שאומר לי מראש, הוא לא מתכוון. זה יישאר לסחורה. זה יישאר לסחורה. ולכן, לא חל על זה שם כלי. עכשיו, שימו לב, וזו נקודה חשובה. זה לא מדין מוקצה מחמת חסרון כיס. כי אם מדובר על כלי שהוא מוקצה מחמת חסרון כיס, מהרגע שאני מתכוון להשתמש בו, אז אני מראה שאני לא אכפת לי על החסרון כיס. וממילא, מה יהיה דינו? הוא לא יהיה מוקצה. למה הוא לא יהיה מוקצה? כי הוא כלי. ומהרגע שאני לא מקפיד, אז מה אתה רוצה? החידוש פה הוא מה? החידוש שיש פה דבר שהוא לא כלי. ואני מכוח המחשבה שלי רוצה להפוך אותו להיות כלי. דעקה, אנן סעדה שאתה לא חושב את זה באמת. שאתה לא רוצה באמת להפוך את זה להיות כלי, שהרי אתה רוצה למכור את זה. בתוך חומר גלם. אם כן, אין פה מחשבה אמיתית להפוך את זה לכלי. ממילא זה לא כלי. אלא אם כן, זה מחשבה לעולם. אלא אם כן, ייחוד לעולם. כי אז באמת, המחשבה היא באמת הופכת את זה להיות כלי. והגיזה צמר עצמם לא נחשבים ככלי? נכון, גיזה צמר, הנה הכי נמי, זה מוכרח בגמרא, שגיזה צמר זה מוקצה, כי זה לא כלי. זה לא כלי. זה כאילו שהבנים שאני רוצה למכור? בדיוק. זה לא כלי. אני מחדד את זה, זה חשוב. למה? כי סעיף כבב, על מה הוא מדבר? סעיף כבב, נסרים של בעל הבית, מותר לטלטלן, ושל אומן, אסור, אלא אם כן חשב עליהם בעוד יום, ניתן עליהם פת לאורחים או תשמיש אחר. הנסרים של האומן, הוא מקפיד עליהם.
למה אם הוא חושב להביא פת לאורחים זה מספיק? הרי זה ייחוד לשבת אחת. התשובה היא פשוטה. הנסרים האלה הם כלי. רק מה? האומן מקביל לא להשתמש. מהרגע שהוא אומר אני משתמש, זה בסדר גמור. זה בסדר גמור. כי הוא אומר אני משתמש. זה מספיק לנו. בסדר? עכשיו, תעזוב אם הנסרים הם כלי או לא כלי, הדבר הוא אמיתי מצד עצמו. זאת אומרת, אפשר להתווכח על הנסרים הם כלי או לא. אבל הדבר הוא אמיתי מצד עצמו. הגמרא... אז אני בסדר, אז אני השבתי לך. כן? אבל ביסוד העניין, מה שחשוב לשים לב, שזה לא מדין מוקצה מחמת חסכון כיס. אלא הנקודה היא שבגלל שזה עומד להפתק, עומד לסחורה, אז המחשבה שלו היא לא תופסת. זה מה שכתוב ברש"י בדף ממחת. רש"י בדף ממחת, דיבור המתחיל. הבאתי את זה או לא? לגבי ההפתק. כן, לגבי ההפתק. רש"י כותב מפורש ש... לא, הוא יחזיר את זה. כלומר, המחשבה היא לא באמת מחשבה להפוך את זה לכלי. אז מה אתה עושה את זה? מה? מה אתה עושה את זה? כי אין פה כלי. אני עושה את זה מצד שאין פה כלי. זה מוקצה מחמת גופו. מה? אז מה אמרת? אבל הוא חושב להשתמש. הוא לא חושב להשתמש. אז מה, המחשבה שלו זה סתם? זה סתם. ייחוד לשבת פה? זה משהו מקרי. זאת אומרת, הייחוד לשבת, עניינו להגיד, יש פה כלי. עכשיו, למה יש פה כלי? כי הרי בני אדם משתמשים בזה ככה או ככה. אז המחשבה שלך היא מצטרפת להכנה של הדבר מצד טבעו, וממילא חל על זה שהם כלי. אבל אם לא חל על זה שהם כלי, זה מוקצה מחמת גופו. הנקודה פה שיש לנו פה מוקצה מחמת גופו. ואנחנו רוצים להציל את זה על ידי מחשבה. אבל מה לעשות? המחשבה שלך, אנן צעדה, שאתה לא מתכוון למה שאתה אומר. מה זה שונה מהכלים של סעיף א'? מה? מה זה שונה מהכלים של סעיף א'? שמה מדובר על כלים? לא, זה לא כלי. זה צמר. כן, אבל הרב אני זוכר שהפרי לגדים אמר שמוקצה מחמת חסרון כיס אי אפשר, אין לו שום היתר לטלטל. כן. הרב הביא ראיה מהתהילה לדוד, מהעידין הזה של גזי צמר, שנקראים מוקצה מחמת חסרון כיס. אז מה הרי זה לא כלים בכלל? נכון, נכון, נמי, זה לא כלים. יש גם... אפשר לדחות משם את הראיה. זה, תראה, זה סחורה. סחורה, סחורה זה לאו דווקא בגלל כלים. אבל מה שאני מחדד פה, שהנקודה פה זה מדובר על מוקצה מחמת גופו בלי הנושא של חסכון כיס. החסכון כיס הוא מונע חלות המחשבה. בסדר? זה הנקודה שחשוב להבין אותה פה מצד איך זה בנוי. טוב. סעיף כף זין. הרב, כן. הרב, אני דבר שאמרנו שמוקצה מחמת חסכון כיס זה לא יכול להיות מי שמחתו להיתר. נכון. רואים פה בעיקביו שזה נסרים. אז זה נסרים של אומן. האומן משתמש בזה לבנות. מצד האומן. משתמש לבנות, אז למה נסרים רגילים מותר לטלטל בלי שום חלל? נסרים שבעל הבית מותר לטלטלן, הוא לא מתכוון לעשות עם זה שום דבר. זה בעל הבית. האומן משתמש בזה לעבודה שלו. מה? יש נסר שנמצא, יש נסר שנמצא אצל בעל הבית. אצלו זה קרש למשל. אז הקרש זה שולחן אצלו. סיימנו, זה אצל אומן, הוא משתמש בזה לעשות כל מיני דברים. לא יכול למכור את זה נסר אחד לשולחן. מה? האומן לא יכול למכור את זה אחד לשולחן, אני מבין בפשט החילוק זה שהוא מקביל, בגלל שהוא צריך למכור את זה, הוא מוכרס את כל דבר, ובעל הבית זה כבר הכלי שלו. זה פשוט לחילוק, אבל זה לא מדובר על השימושים שונים. תראה, על פניו, אם אנחנו מבינים שבאמת כלי שמלאכתו לאיסור, זה כמו מוקצה מחמת חסרון כיס, זה דווקא בכלי שמלאכתו לאיסור, כן? אז צריך לומר שמדובר פה בגלל שהוא הולך להשתמש בזה לעבודה. כמו ש... תראה, יש... באמת, אתה הולך אצל... איך זה נקרא? נגריה. יש לו נסרים. זה מה שנקרא, הוא משתמש בזה, לעשות עם זה... לבנות, כן? זה החומר שמשתמש בו לבנות, והוא באמת הנה חינמי, הוא מקפיד על הדברים הללו. אם בסוף הוא מחליט להשתמש בזה, אז סימן, אתה רואה שהוא לא מקפיד.
אבל באופן בסיסי, אתה שואל בעצם, לכאורה, כשלעצמו זה לא כלי שמלאכתו לאיסור. כן? אבל זה תלוי גם איך מגדירים כלי שמלאכתו לאיסור. כי אם זה דבר שרגילים לעשות איתו מלאכה, דיינו את הנסרים האלה לחבר אותם ולבנות מזה משהו, אז זה כמו כלי שמלאכתו לאיסור. סעיף כ"ז. עצמות שירויים לכלבים וקליפים שירויים למאכל במה או פירורים של מהם כזית וכו'. טוב, עצמות וקליפים, אנחנו נכנסים פה באמת לכמה דברים חשובים מאוד בדיני מוקצה, וזה סעיף פה מאוד חשוב הלכה למעשה. אז עצמות וקליפים. הגמרא בשבת, דף מ"ג, המשנה, יש לנו מחלוקת בית שמאי ובית הלל. מה קורה עם עצמות? בן אדם אכל, הוא אכל, ובעצם נשארו לו אחרי הארוחה עצמות וקליפים. מה עושים? אז הגמרא אומרת, שאפשר לנער את השולחן, ואם צריך את מקומו של השולחן, לקחת את השולחן ולהציץ אותו במקום אחר, ושמה לנער אותו. ויש מי שאוסר, והגמרא אומרת, דה לך, המתיר זה בית הלל, והמחמיר זה בית שמאי, לא כמו שכתוב במשנה. טוב, עכשיו על מה מדובר? רש"י רצה לומר שמדובר על עצמות וקליפים שאינם רואים למאכל כלב. כן? שאינם רואים למאכל כלב, זהו. תוספות אומר, לא יכול להיות. כן? כי אם זה לא ראוי למאכל כלב, בזה גם רבי שמעון מודה שזה מוקצה. כן? גם רבי שמעון מודה שזה מוקצה, וכך באמת נוקטים רוב הראשונים, וכך פוסק השולחן ערוך, כן? שמה שמוקצה זה עצמות וקליפים שאינם ראויים למאכל בהמה, אבל אם זה ראוי למאכל בהמה, זה לא מוקצה, כי הלכה כרבי שמעון. בעצם לרבי יהודה, למה זה מוקצה? כי אתמול זה היה ראוי למאכל אדם, ועכשיו יש נולד משהו חדש, מאכל בהמה. לרבי שמעון זה ראוי למאכל בהמה, זה מותר. סיימנו. זה לא מוקצה. אם זה לא ראוי למאכל בהמה, זה מוקצה. מוקצה מצד מה? זה חמת גופו. זה לא ראוי לכלום. הרב, לפוסקים, המגן אברהם מזכיר שכל פעם שלפוסקים שסוברים שיש נולד, אז פה אז הם יאסרו את הקליפים בשבת, כן? נכון. מצד נולד. נכון. וביום טוב זה גם יאסרו מצד נולד. כן. בסדר? גם. הרב, לא יודע, קשה. טוב, עכשיו רבותיי, במצב שזה מוקצה. כלומר, לא ראוי למאכל בהמה. אז מה עושים? אז כמו שאמרנו, שתי אפשרויות. אפשר לנער במקום, ואם אתה צריך את המקום, לקחת את הטבלה עם העצמות והקליפים, להזיז אותה ולשפוך את זה. בסדר? עכשיו, הגמרא הזאת, לכאורה, יש לשאול עליה מגמרא אחרת. הגמרא מביאה בדף מ"ב, בקוף מ"ב, סליחה, יש לנו מעות שעל הקר, בסדר? עכשיו, מה כתוב שם? אתה יכול לנער את הקר ולהפיל את המעות. ואם אתה צריך את המקום, מה אתה עושה? לוקח את המעות ומזיז את זה ונופל. עכשיו, אצלנו בגמרא, אני העברתי את הגמרא, אמרתי את הגמרא בעצם על פי הגמרא בקוף מ"ב, אבל בגמרא אצלנו, מה כתוב? כתוב ש... מסלק את הטבלה כולה ומנערה, זה מה שכתוב. לא כתוב חילוק שמנער במקום או לוקח אותה במקום אחר ומנער אותה. מה שאמרתי זה לא נכון, זה מה שכתוב בגמרא בדף קוף מ"ב. בסדר? ובאמת השאלה שהראשונים שואלים זה מה היחס? למה בדף קוף מ"ב כתוב מנער במקום או לוקח מהמקום ומנער? ופה כתוב מסלק ומנער. באמת, הרשב"א בחידושים, הוא משווה בין הסוגיות, הוא אומר, אם יש לך עצמות וקליפים על השולחן, ואתה לא אכפת לך ללכלך את המקום, תנער במקום, אין בעיה. אם אתה צריך את המקום, מסלק ומנער.
הגמרא דיברה על מסלק ומנער, למה? כי מדובר שהשולחן בסלון, והבן אדם רוצה שהסלון שלו יהיה נקי. לכן הוא לוקח את השולחן, מוציא אותה לחוץ, מנער בחוץ. אין חידוש בסוגיה שלנו פה, אין פה משהו מיוחד. זה אותם הכללים. עכשיו, מה הם אותם הכללים? אותם הכללים שזה נקרא... אותם הכללים הם הכללים של טלטול מן הצד. לצורך דבר המותר. דיינו, אני רוצה שולחן נקי. אז מותר לי לנער את השולחן, ועל ידי זה בעצם שיפלו הפירורים, כי בעצם טלטלתי את המוקצה לא בדרך ישירה, אלא מן הצד, על ידי ניעור השולחן, לצורך דבר המותר. דיינו, השולחן. אם אני צריך את המקום שמתחת לשולחן, כי זה הסלון שלי, ואני רוצה עכשיו להוסיף פה את התלמוד תורה אחר הצהריים בשבת. אני לא רוצה שיהיה מלוכלך פה. אז מה אני עושה? אני לוקח את השולחן, ובעצם כשאני לוקח את השולחן, מה אני עושה? אני מטלטל את המוקצה, טלטול מן הצד. וזורק את זה רחוק, אבל הטלטול הזה מן הצד הוא לצורך דבר מה? דבר המותר. מהו הדבר המותר? המקום של השולחן. והכלל הגדול הוא, טלטול מן הצד לצורך דבר המותר, מותר. בסדר? לצורך דבר האסור, אסור. דהיינו, לטלטל את המוקצה לטובת המוקצה, זה אסור. לטלטל את המוקצה לצורך דבר המותר, מותר. אז אומר הרשב"א, כל הסוגיות הן הולכות על אותו היסוד. מה הקטע של טלטול מן הצד? עוד מעט אני אדבר על זה. עוד מעט, כן, פה אני אדבר על זה, כי זה הסעיף. בסדר? טלטול מן הצד. טוב, עכשיו, זה דעת הרשב"א, דעה מאוד פשוטה. הראש, כן, הוא נתן הסבר אחר. הוא אומר פה, מדובר שמסלק את הטבלה. למה מסלק את הטבלה? למה לא מנער אותה במקומה? הראש לא מסביר שמדובר פה שהוא צריך למקומו, אלא אומר, מדובר שעל הטבלה היו גם דברים המותרים. אז זה בעצם, הטבלה היא בסיס לדבר המותר והאסור, ולכן מותר להזיז אותה. זהו, לא מסובך. יש עוד עזר ברשב"א, שמדובר פה, כי יש פה, העצמות הקליפים הם מרובים ומאוסים, וזה גרף של רי. זה הסבר שלישי, והסבר רביעי שהבית יוסף דן, זה דברי הסמג. הסמג אומר שצריך לנער במקום, אז אומר הבית יוסף, רגע, על מה מדובר פה? למה צריך לנער במקום? אז הוא כותב, הסמג הוא כותב, הוא סובר כמו ה... לא משנה, כמו כולם, ובעצם הוא סובר שלא, מדובר שאני לא צריך פה את המקום. ואין פת, ולכן תנער אותו במקום. הדרך כמו שאומר, לא, הוא מסכים שאפשר להזיז לצורך מקומו, אלא מה, פה מדובר פה, הוא הסביר את הסוגיה מדין גרף של ראי, זה הסיבה שמותר להזיז, ואם אין לך פה גרף של ראי, אתה נער במקום. קיצור, יש מחלוקת בין הבית יוסף לדרכי משה, איך להסביר את הסמג, אבל למעשה, גם הבית יוסף, גם הדרכי משה, מסכימים שאין שום מחלוקת בין אף אחד מכל הראשונים. כולם מסכימים, כולם. ובעצם התירוצים השונים לא סותרים. אלא מה? אם מדובר שאני לא צריך את המקום, אז מה מותר לי לעשות? לנער. אם זה מאוס, גם אם אני לא צריך את המקום, מותר לי להזיז. מדין גרף של ראי. ואם זה יש פה דבר המותר, אז זה בסיס דבר מותר ואסור, מותר לי להזיז, גם אם אני לא צריך את המקום. אם אני צריך את המקום, מותר להזיז בכל גבני. וכך פסק מרן השולחן ערוך. עכשיו, יש פה שאלה ששאל אותה מגן אברהם, ובדעת הראש, שאמרנו שיש בסיס דבר המותר והאסור, האם מותר לכתחילה להביא דבר המותר כדי שיהיה לי פה בסיס דבר המותר והאסור? המגן אברהם כתב שכן. ככה הבין בדעת הראש. האמת שבפסקי הראש כתוב שלא לעשות את זה לכתחילה, אבל הפרי מגדים כתב שהלכה כדברי
המגן אברהם, וכך הסיק המשנה ברורה. המגן אברהם מביא שיש סתירה בראש, הוא מסיים בדברי הרמב"ן במלחמות, אז לכאורה לא בטוח שהוא מסכים לזה. נראה שאולם כמה יפקפק בעיית הגדול. תראה, הנקודה היא כזאת. בסופו של דבר, הסברה נותנת להתיר. למה הסברה נותנת להתיר? כי באמת אין פה בסיס. אין פה בסיס, אנחנו לא נכנס עכשיו למה אין פה בסיס, אבל באופן האמת אין פה בסיס. זאת אומרת, זה רק בגלל שיש פה את המוקצה שאסור לי להזיז את השולחן. אבל מהרגע שיש לי עוד משהו, אז אין בעיה. תראו את זה באמת. מה? תראו את זה באמת. לא תראו את זה באמת. זה בדיוק הנקודה. לא תראו באמת. תראו באמת להזיז את המוקצה. כלומר, להזיז את ה... יש לי מוקצה, המת, ואני מניח עליו דבר ואני מזיז. אבל פה זה לא הנקודה. הנקודה, אני לא מזיז את המוקצה. הרי אני מזיז את הטבלה. הטבלה היא לא מוקצה. הטבלה היא היתר גמור. זה כותב הרמב"ן. מה? זה הרמב"ן. זה כולם מסכימים עם זה. כולם מסכימים עם זה. כולם מסכימים עם מה שאמרתי עכשיו, שהטבלה היא לא מוקצה. הטבלה עצמה היא לא מוקצה, בסדר? הרמב"ן והרז"ל מדברים מצד ש... לא מצד בסיס בכלל. נכון. והראש מדבר מצד בסיס. כולם, גם הראש מודה שאין פה בסיס למעשה. זה כאילו מה, זה כאילו ש... אז אני אסביר, אני אסביר בחצי מילה, אני אסביר. רבותיי, משתמשים במילה בסיס, אבל אין הכוונה לדין בסיס. אני אסביר. כשאומרים שפה בסיס דבר מותר ואסור, זה לא הכוונה שבאמת על השולחן חל דין בסיס. באמת אין על השולחן דין בסיס. רק שבזמן שיש עליו מוקצה, אסור לי להזיז את השולחן. כי כשאני מזיז את השולחן, אני מזיז את המוקצה. ולכן מבחינה זאת, אסור להזיז את השולחן כמו בגלל שהיא הבסיס לדבר המותר ואסור. לא דין בסיס, אלא הבסיס המציאותי. אבל כולם מסכימים שלא חל על השולחן דין בסיס. אתם מבינים מה שאני אומר? כן, כן. יש דין בסיס. אני אחזור. יש דין בסיס. דין בסיס אומר שגם אם אני מוריד את המוקצה, על הדבר שהוא בסיס, חלים דיני מוקצה. במצב שלנו כולם מסכימים שאם הקליפות והאגוזים נופלים מהשולחן, אז מה הדין של השולחן? הוא מותר בטלטול. כלומר, כולם מסכימים שעל השולחן לא חל דין בסיס. אז כשאומרים, רגע, זה בסיס הדבר המותר ואסור, הכוונה, בזמן שיש עליו מוקצה, אסור להזיז את השולחן, כי הוא במציאות בסיס לדבר המוקצה. זה הסיבה שאסור להזיז את השולחן, בגלל המוקצה שעליו. על זה יש סברה גדולה לומר, בסדר, אז אני מוסיף דבר מותר, עכשיו מה אני מזיז? דבר המותר. וזה, אתה מבין? לכן זה בכלל לא דומה לדין של המת. כי במת מדובר שהמת הוא מוקצה, ואני בא להזיז את המת. וזה חידוש, למצינו את היתר על ידי, אלא באמת, על ידי פת. אבל פה זה לא דיון בכלל, פה מדובר להזיז את הטבלה. נגיד אני במשרד המגן אברהם כותב שצריך, כאילו שהוא מסביר שצריך להיות עם הרמב"ן והר"ן שהם בכלל מבטלים דיני, אין להם כאילו דבר כזה בכלל בסיס לדבר אסור, לכאורה. לפי מה שהרמב"ם מהשאלה שלו לא מתחילה, כי לא יודע אם יש בסיס. יש עוד דיון. זה דיון עכשיו, האם יש בסיס באמצע שבת, לחצי שבת, זה, כל, זה דיני בסיס. אני לא, מה שהם דנים, זה האם בכלל יש בו דיני בסיס. באופן כללי, במחשבה לחלק מהשבת. בסדר? זה בעזרת השם נראה בסימן שינטט. כן? אבל אני רק מסביר שכשהראש פה מדבר על בסיס, הוא לא מתכוון לדיני בסיס, אלא במציאות יש פה בסיס. בסדר? טוב, עכשיו רבותיי, ניכנס לנושא מאוד חשוב הלכה למעשה. והוא דברי הטס. הטס כתב פה חידוש גדול מאוד. הטס כתב שאם יש לי קליפות וגוזים וכו', כן? יש לי קליפות, אני יכול לקחת את הסכין ולהזיז עם הסכין. אני רוצה את המקום, אני רוצה את המקום, אני רוצה ללמוד על השולחן שבת, נכון? ויש פה, לא יודע מה, הילדים, הם אכלו... פיצוחים, כן? בחור ישיבה לא אוכל פיצוחים, הוא לומד. אז הוא רוצה להזיז את הדברים של הצעירים, כן? אז הוא מזיז עם הסכין. טוב, בסדר. אומר, אתה זה בסדר. טלטול מן הצד לצורך דבר המותר. אומר הבאר היטב, מה? להזיז עם הסכין זה נקרא טלטול מן הצד?
כתוב בסימן תף ממבב, אור החיים, שאם יש חמץ, אסור להזיז אותו עם קנה. אתה רואה שלהזיז עם קנה זה נקרא טלטול. זה לא נקרא טלטול מן הצד. אומר הבחין מגדין, אני לא מבין אותך. שמה מדובר שאתה רוצה להזיז את החמץ, בשביל מה? להציל את החמץ. אתה מזיז את החמץ לצורך החמץ. טלטול מן הצד לצורך הדבר האסור, מה דינו? אסור. פה מדובר שהוא רוצה לשבת וללמוד. אז הוא צריך את המקום. זה טלטול מן הצד לצורך הדבר המותר. מי אמר בבר שבשביל להציל את החמץ, אתה צריך מקומו? בתף מנבר, מי אמר? לא, זה הנקודה שמה. כי שמה מדובר גם כן שאתה לא רוצה... שאתה לא רוצה להיכשל בחמץ, אז אתה מזיז אותו כדי ש... להחיק אותו. מה? זה לצורך המוקצה, אבל אני לא רוצה את המקום פה. כן? אני לא רוצה את המקום. מה? אבל ענייני פה זה להזיז את המוקצה כי אני רוצה להזיז את המוקצה. זה לא כי אני רוצה את המקום. אני באמת רוצה להזיז את המוקצה. למה? מה? כדי שאני לא אכשל. זה נכון, זה נכון. יש מאמר מרדכי שמתעסק עם השאלה הזאת, עד כמה שזכור לי. הוא מסביר באמת ששם מדובר ש... זה נקרא לצורך המוקצה. זה נקרא לצורך... מה? לא, לא. זה, לא, הסוגיה שמה זה לגבי באמת להזיז את החמץ שאתה, אתה מצאת חמץ בחג. כן? אתה מוצא חמץ בחג ואתה לא רוצה להיכשל בו. כן? אז אסור להזיז אותו עם ה... צריך לקופה עליו כלי. זה מה ש... זה מה ש... זה מה שכתוב. כן? אז המאמר מרדכי מסביר שזה נחשב דבר לצורך המוקצה. אתה שואל טוב, שלכאורה אפשר להגיד שזה לא זה לא טלטול לצורך דבר המותר. זאת אומרת, זה טלטול לצורך דבר מותר, זה לא להיכשל. סוף סוף, זה לא צורך דבר אחר. זה, הטלטול הוא באמת של המוקצה בשביל המוקצה. נכון שזה לא כדי להציל את המוקצה, אבל הטלטול הוא מכוון אל המוקצה. הטלטול לא מכוון למשהו אחר. בסדר? לכן, פה זה דומה, זה משהו אחר. בעצם פה אני לא מטלטל את המוקצה. פה אני מפנה את המקום. זה לכן טלטול מן הצד. טוב. ככה על כל פנים נוקט הפרי מגדים בדעת התז. עכשיו, התז בעצם, כך משנה ברורה גם כן. עכשיו, בעצם התז, המשנה ברורה, הפרי מגדים, כל אלה נוקטים באמת שלהזיז עם הסכין לצורך המקום, זה נקרא טלטול מן הצד. החזון איש חולק על הדבר הזה. החזון איש חולק על הדבר הזה, מה פתאום? טלטול מן הצד זה אם יש לי טבלה והמוקצה נמצא על הטבלה ואני מזיז את הטבלה ומנער את הטבלה. אבל פה אני לוקח עם הדבר הזה כדי להזיז אותו. זה בעצם, הוא אומר בעצם זה ידע ריכטה, זה לא טלטול מן ה... בעצם הוא מתכוון לומר, זה סוג של ידע ריכטה הדבר הזה. מה בדיוק מפריע לו? שאני פועל פעולה ישירה על החפץ? כן, הפעולה ישירה שלי היא על החפץ, ואז בעצם הוא מתייחס אל הסכין כאל ידה ריכטה. לכן הוא אומר, זה פעולה ישירה על החפץ. טלטול מן הצד, זה בעצם מן הצד. דהיינו, אתה לא מתעסק עם המוקצה, אתה מתעסק עם חפץ אחר. כלומר, מפריע לו שאני לוקח כלי ונוגע בו. נכון. ואם אני מחזיק כלי ועל ידיו... ואני מאיר ככה, זה בסדר, כי אני מתעסק עם הכלי הזה. כן? אבל לכן אני מסביר, הוא מתייחס זה יותר כמו אל ידה אריכתא. והדבר הזה, רבותיי, שימו לב, הוא באמת תלוי במחלוקת ראשונים. והוא תלוי במחלוקת ראשונים, וזו מחלוקת מאוד מאוד יסודית והלכה למעשה. המחלוקת היא כזאת. כתוב בגמרא שהטיטו, האם מכבד את הבית. לכבד את הבית, יש לנו כמה בעיות בכיבוד הבית, כן? והגמרא אומרת ש... ולפי מאן דקיימא לן כרבי שמעון, נחלקו הראשון, שדבר שלא מתכוון מותר, ואין לי איסור של שהשבויי גומרות. אז נחלקו הראשונים, מה הדין בדעתו של רבי שמעון היום לכבד את הבית. אומר הבאג, מותר לכבד את הבית. מותר לכבד את הבית, כן? מותר לכבד את הבית, והרמב"ן והר"ן
ככה דנים בדבריו, והם אומרים, דע לך, למה מותר לכבד את הבית? אבל לכאורה כשאני מכבד את הבית, תעזוב השבועי גומות. אבל אני מזיז את האפר, ואני מזיז קליפין. כל אליהם מוקצה. כשאני לוקח את המטטה ומזיז, אני מזיז מוקצה. איך זה מותר? הם אומרים שני תירוצים. תירוץ אחד, גרף של ראי. תירוץ שני, טלטול מן הצד לצורר דבר המותר. אני רוצה שהבית יהיה נקי. אם כן, זה דבר המותר, וזה טלטול מן הצד לצורר דבר המותר. כך נוקטים הרמב"ן והר"ן. אבל הראש, הוא אומר שאסור לטאטא את הבית, כי יש פה טלטול המוקצה. עכשיו בעצם במה נחלקו? נחלקו, האם מטאטא, זה נחשב טלטול מן הצד? זה נקרא טלטול מן הצד או לא? בעצם הרמב"ן והר"ן, לפי התירוץ השני, מחשיבים טיטור במטאטא כטלטול מן הצד. מה הם מבינים בעצם? אם אתה לא נוגע ביד, זה נקרא טלטול מן הצד. כמובן שהם יסכימו עם דעת התז, כן? אבל לפי דעת הראש, בעצם הטלטול במטאטא, מה זה? זה ידע אריכתא, זה דרכו בכך לטלטל במטאטא. זה לא נקרא, זה לא משהו משונה, זה דבר רגיל והווה כל הזמן. זה נקרא טלטול רגיל, זה לא טלטול מין, ולא טלטול מין הצד. אבל גם אפשר להגיד שגם הראש יודע שזה בסדר עם הקדים. כי פה באמת דרך הקליפין להזיז אותם עם מטאטא. אז איך אני מזיז את המוקצה האלה? בצורה הזאת. אבל אם אני עושה את זה בצורה שככה לא מזיזים את זה ואני מזיז עם כלי אחר. עם סכין. עם סכין, אז זה מותר. אז יפה, יפה. אתה שואל טוב, מצוין. הרב משה לוי, כשהוא נכנס לתוך המחלוקת הזאת, הוא אומר בעצם, תראה, המטאטא, הטיטור, זה באמת מחלוקת. וכנ"ל להזיז, נגיד, לקחת מטלית ולנקות את השולחן, זה יהיה מחלוקת. אבל הסיפור הזה של הסכין, יכול להיות בזה שכולם מסכימו. שהדבר הזה עם הסכין, זה נחשב גם טיטום מן הצד, גם לדעת הראש, בסדר. גם לדעת הראש, בסדר? עכשיו, אם כל זאת צריך לדעת, בסימן שין למד זין סעיף ב', מרן פסק במפורש שמותר לטאטא את הבית. אבל זה לא ברור מאיזה טעם. האם מהטעם גרף של ראי, או מהטעם של טיטום מן הצד? אם אנחנו אומרים שהטעם הוא מטעם גרף של ראי, אז לא למדתי שטלטול על ידי דבר אחר. גם אם זה דרכו, זה נקרא טלטול מן הצד. אבל אם אנחנו אומרים טלטול מן הצד, עכשיו, אם כל זאת הוא סתם. לכן נראה באמת עיקר, כלומר, הוא לא כתב שמה זה דווקא אם זה גרף של ראי, למרות שבבית יוסף הוא הביא את השיטות השונות. אז משמע מהסתימה שלו, שמותר לטאטא וזהו. לא משנה מה אתה מטאטא. ולכן באמת נראה שהעיקר לדינה, שזה נקרא טלטול מן הצד. וכך נוקטים באמת האור לציון והרב ילקוט יוסף. והם אומרים שלפי זה אפילו לקחת מטלית ולהזיז את הקליפין, לקחת מטלית על השולחן, ועל ידי זה להזיז את כל המוקצה, זה בסדר. זה נקרא טלטול מן הצד. הרב, אם אני לוקח מלקחיים ומרים משהו. מה? מלקחיים, מזלג. זה גם נקרא מן הצד לפי זה. איפה זה כבר עובד? תראה, מלקחיים, נגיד ככה. מלקחיים או מזלג, יכול להיות שבאמת זה נחשב ידע אריכתא. כן? אבל עדיין זה קצת שונה ממטאטא. מטאטא זה דרכו, אבל זה לא ידע אריכתא באמת. גם סכין זה דרכו, אבל זה לא באמת ידע אריכתא. הסכין תפקידו באופן כללי לחתוך. המזלג הוא לתפוס בדיוק כמו שהיד היא תופסת. לכן הסכין זה לא בדיוק ידע אריכתא, וגם המטאטא הוא לא בדיוק ידע אריכתא.
הוא לא בדיוק ידע אריכתא. בסדר? זה מלאכתו לתפוס. אני, כן, נכון. לכן אני אומר, מלקחיים, יכול להיות שכולם הסכימו שמלקחיים לא, זה היד. זה היד. כן? אבל עדיין, אבל הנקודה היא שדבר שדרכו בכך, כלומר, זה לא משהו משונה להזיז דברים עם מטאטא, זה רגילים לעשות את זה, זה עדיין נקרא טלטול מן הצד, זה לא טלטול ישיר. כלומר, טלטול מן הצד זה לא טלטול משונה, זה טלטול שהוא אינו ישיר. מלקחיים יש מקום לומר שזה טלטול ישיר. כן. הרב, לא הבנתי מה הרב משה לוי מחלק בין מטלית לדין העסקים. כן, כלומר, אומר מטלית זה דרכו בכך, אבל אין בזה שום שינוי. זאת אומרת, זה דרכו בכך, ואין בזה שום שינוי. להסיס דברים עם סכין, זה עדיין קצת משונה. אבל זה לא קשור ל... זאת אומרת, ככה הוא מסביר את הראשונים? לא, ככה הוא אומר שבעצם... זה קשור חזוניש. נסביר, כלומר, הוא אומר, כולם צריכים להסכים עם מטז. כולם צריכים להסכים עם מטז. כל הראשונים יכולים להסכים עם מטז. בסדר? ודאי שחלק מהראשונים חולקים על החזוניש. אבל עם מטז, זה לא ברור... שחולקים על התז. יכול להיות שיסכימו עם התז. יכול להיות שהתז לא אכפת לו שזה ישיר, אלא שזה שינוי, לכן זה מספיק. יפה, כלומר, הראש שאסר את הטיטור, יכול להסכים עם התז. טיטור זה הדרך, אבל להסכים זה משנה. בדיוק. בסדר? עכשיו, זה נפקא מינה מאוד חשובה, כל הדברים האלה. אז יוצא לי מזה, קודם כל, יוצא לי מזה דבר מאוד חשוב. כן? שכעיקרון, לטאטא, לטאטא, כן? אז באמת לפי החזון איש זה אסור לטאטא מוקצה, כן? אבל לפי כמה פוסקים ספרדים הדבר הזה הוא מותר. יש לך מוקצה, אתה רוצה, נגיד, דיברנו כל מיני עטיפות של כל מיני דברים שלא רואים למלאכתם הראשונה ולא למלאכתם האחרונה והם קרועים והכל ואין רואים לשום מלאכה, כן? ניירות תשו וכדומה, שזה מוקצה, בסדר? אם לקחת, להרים ביד אסור. לטאטא, מותר. זה מוסכם שאסור לקחת אפילו ביד? מה? כאילו נייר טישו שנמצא? נייר טישו משומש שהוא לא ראוי לבסדר. מוקצה. בסדר? לא, אני אומר, זה לא דנים אותו בסדר. תיקח מוקצה. בסדר, אז אני לא... בלי גרף של ריב. אני בא להגיד לך עכשיו... אני בא להגיד לך... זה לא מאוס, אני לא רוצה. לא, זה לא. לא כל דבר הוא מאוס. עטיפה של סוכריה זה לא מאוס. אבל זה מוקצה. זה לא מאוס. זה מוקצה. בסדר? עכשיו... מה זה? אבל עכשיו אחרי מטאטא זה יהיה מותר להרים מהיעב אליו. מה? זה כבר יש לי מהצד היעב. אחרי שאני מטאטא את זה, אני אוכל להרים מהיעב ולשים בפח? זו שאלה מעניינת, כי לכאורה באמת היעב... זה ידע אריכתא באמת. כן. לא, אבל אולי הוא שם והוא מניח, אז יגיע לה בהיתר. מה? אולי הוא כבר טלטל את זה בהיתר. אז מה אחרי זה חברים? אז זה קשור. מה אמרנו? אמרנו שאם דבר מגיע אליו ביתר, הוא יכול להמשיך. אתה נכנס למחלוקת הגרא והמגן אברהם. כן. כן, טוב. שם את ה... בכל אופן, הנפקא מינה החשובה פה, כמו שאמרתי, זה טיטו. בסדר? לפי האור לציון, הרב יצחק יוסף, גם הרב משה לוי למעשה, כן? עכשיו, בטיטור הוא אומר שיש מקום להחמיר, אבל הרוסה יש על מי לסמוך. אחרים אומרים לו, זה מותר אפילו לך תחילה, כן? והחזון איש זה אסור. אז נפקא מינה... המחלוקת שלנו לגבי השאלה הזו של ידע ריכטה והרגילות, כן. וגם למשל אפשר היה לקחת את זה ללכות ברירה, אם אתה בורא עם סכין שזה לא מהתורה, תראה, גם שם יש מחלוקות באמת לגבי כף וכדומה, האם זה כלי ברירה או שנקרא ידע אריכתא. זה נראה, אותם מחלוקות... זה לא אותם המחלוקות, כי שם מדובר על דין תורה, ופה מדובר על דין דרבנן. ובטיטול מן הצד, בעצם, לפי הר"ן והרמב"ן, הנקודה של טיטול מן הצד, זה לומר, זה לא טלטול ישיר, זה טלטול ככה עם אמצעי. לא, בלי שינוי, זה בדיוק, זה בלי שינוי, הרי טיטול זה לא עם שינוי. לטאטא, זה לא משהו משונה. זה דבר רגיל לחלוטין. זה דבר ההווה בכל יום. רק מה, זה לא נגיעה ישירה. כן? אז על זה שאל רבי נועם, מה, אז לפי זה אפשר עם קלקחיים? אמרתי, תשמע, זה, יש טלטול שהוא לא ישיר, ויש ידע ריכתה ממש. מלקחיים זה ידע ריכתה... ממש. ייתכן שהם יגידו, לא, מלקחיים זה אסור. למרות שטיטוס זה מותר.
בסדר? זה החידוד. אבל אם זה ביד ממש, אבל זה מן הצד. אז ביד ממש מן הצד, אז זה גם, זה טיטול מן הצד. זה גם טיטול מן הצד. טיטול. אבל בגלל זה משמע, הוא כותב שלכאורה זה גם כוונת הראש לחזוני, שהוא אומר שלא יתירו טיטול מן הצד, אלא כשהאיסור מונח על היתר, ואתה נוגע רק ביתר ומזיז את האיסור. ולכאורה זה לא בטוח שכולם ידעו זה ערן ורמבן, אבל זה בדיוק, ערן ורמבן. לא בטוח שהראש יודע ברור, זה בדיוק, זאת אומרת, זה חלק... הגרס קודם מפורש כבר. כן, אבל זה בדיוק הראיה, הרמבן והרן מתירים את הטיטור. הטיטור, איך אומרים, זה לא על ידי משהו אחר שאתה מפיל שום דבר. זה כדרכו, טיטול כדרכו לגמרי, בלי שום שינוי. כן? בלי שום שינוי. זה במנוחת אהבה, אתה רוצה מקור? איפה רשמת? זה מנוחת אהבה, זה מנוחת אהבה, זה... איפה רשמתי? פרק י' ג' סעיף י' פרק י' ג' סעיף י' טוב עד כאן צעיף כף זין. צעיף כף חן. חבילי עצים ויקש שהתקינן למאכל בהמה, אפילו הם גדולים הרבה, מותר לטלטלן. פשוט. צעיף כף תת. כל שרוי למאכל חיה ועוף המצויים, מטלטלים אותו. ואם אינו ראוי למאכל חיה ועוף שאינה מצויים, אם יש לו מאותו מין חיה או עוף, מותר לטלטל מאכל הראוי לאותו המין, ואם לא, אסור. אומר הרמה, ולפי זה מותר לטלטל עצמות שנתפרקו מן הבשר, מערב שבת, אמורים לכלבים, די הכלבים מצויים. טוב, אז הדין הזה של דבר שהוא ראוי למאכל בהמה, ושוב, זה מחזיר אותנו לכל המושג הזה של קליפין, כן? כי בעצם מה שאמרנו עד עכשיו, שקליפין זה מוקצה, זה קליפין שלא ראוי למאכל בהמה. מה הדין שקליפים שרואים למאכל בהמה? אז לכאורה, לגבי הנושא של דבר הראוי למאכל בהמה או לא ראוי למאכל, קודם כל דבר אחד, ברור. דבר שהוא באמת מאכל בהמה ויש לי בהמה, זה לא מוקצה. למה זה לא מוקצה? כי זה מאכל. ואז יש לו דין אוכלים שהוא לא בגזירת המוקצה. הוא לא בגזירת המוקצה, זה דין אוכלים, כן? זה אוכלים. אין הבחנה אם זה אוכל אדם או אוכל בהמה. בסדר? עכשיו, הבעיה היא מה? שיש לי דבר שהוא לא אוכל אדם, ואני שואל את עצמי האם זה אוכל בהמה או לא אוכל בהמה. אם זה אוכל בהמה, בסדר גמור, אוכלים. האם זה לא אוכל בהמה, מה זה? זה מוקצה, איזה מוקצה? מוקצה בחמת גוף. יפה. מפה מתחיל הדיון. המשנה בשבת דף קוף קווה ועמוד ב' אומרת לנו שאסור להזיז את הלוף ואת החרדל. רבן שמעון מגמליאל אומר מותר, כן? מותר בלוף בגלל שהוא מאכל לעורבים. אחר כך הגמרא בדף קוף קווה מביאה ברייתא. הברייתא אומרת החרדל מותר להזיז בגלל שהוא מאכל ליונים. אחר כך רבן שמעון מגמליאל אומר אף מטלטלים שברי זכוכית, בגלל שזה מאכל ליענים. נחלקו הראשונים, האם בעצם יש לנו פה שלוש דעות או רק שתי דעות? הטור הבין בפשטות שיש פה שלוש דעות. דעת תנא קמא במשנה שכדי להתיר, להזיז מאכל בהמה, אני צריך שיהיה לי את הבהמה בבית. לכן החרדל, למרות שהוא מאכל יונים, זה לא מועיל. למה? כי אין לי יונים. דיינו, לתנא קמא של המשנה, אני צריך שיהיה לי בהמה בבית. בלי זה, זה מוקצה. תנא קמא של הברייתא אומר, תראה, יונים זה דבר מצוי. גם אם אין לך יונים בבית, אבל יונים זה דבר מצוי. לכן זה לא מוקצה. אבל אם זה שברי זכוכית, כן? אז בת יענה זה לא מצוי. לכן זה מוקצה. בא רמת שמעון וגמליאל אומר, תשמע, כל ישראל בני מלכים, כל אחד ראוי שיהיה לו קרקס בבית, כן? וממילא, גם זה לא מוקצה. טוב, שלוש דעות, כמי הלכה? תנא קמא של מתניתין, לפי הטור, ולכן לפי הטור, רק אם יש לך בהמה. אם אין לך בהמה, זה מוקצה. הרמב״ם כנראה הבין שיש פה רק שתי דעות. בעצם, התנא קמא של המשנה והתנא קמא של הברייתא לא חולקים. אלא כל אחד כיתרי. נכון, תלוי במקומות.
ובעצם, אם המקום הוא מקום שמצאו יונים, אז הנה חינמי. חרדל זה לא מוקצה, כי מצויים יונים. אם זה מקום שלא מצויים יונים, חרדל זה מוקצה. זה דעת תנא קמא, רבן שמעון בן גמליאל אומר, כל ישראל בני מלכים, גם שחבר זכוכית, זה ראוי לבת יענה. טוב, והלכה כתנא קמא, דהיינו, זה תלוי אם זה מצוי, או אם בהמה מצויה, או בהמה איננה מצויה. שולחן ערוך פסק את דברי הרמב״ם, דהיינו, אני לא צריך שלי במה בבית, צריך שבאופן כללי הבהמות יהיו מצויות. אומר הרב משה לוי, לפי זה, הרבה מאוד קליפים ועצמות היום זה מותר. למה? כי החתולים מצויים, והם אוכלים, חתולים וכלבים, כן? חתולים וכלבים אוכלים עצמות, כל מיני קליפות וכו'. לכן, זה נחשב... מה עם עכברים? מה? לא. כי אנחנו מדברים על דברים שמצויים בתור אצל... אצל בני אדם, שבני אדם מאכילים אותם, גם נותנים להם. כן. ואני, אתה יודע מה, אני אסביר מיד גם. אני אסביר מיד. עוד שנייה, אתה יודע מה, אני אסביר את זה תוך כדי שנסביר את הר"ן. עכשיו, הר"ן כתב משהו מעניין. הר"ן כתב שמה שאנחנו אומרים שהעצמות והקליפים זה ראוי למאכל במה זה לא מוקצה, זה דווקא אם העצמות והקליפים האלה נוצרו בשבת. אבל אם זה נוצר בערב שבת, זה מוקצה. והבית יוסף אומר, אני לא מבין את ה... לא מסכים. עם הר"ן זה לא משנה אם זה היה בערב שבת או שזה קרה בשבת. עכשיו רק נסביר את המחלוקת בעצם בין הר"ן ובית יוסף, נסביר לנו גם את הצימדין. הוא מגיע, הוא משנה את הגרסה. זה לא משנה, הוא חולק על מה, אם מבינים את הר"ן כמו שכתוב, אז זה הוא לא מסכים. שזה לא משנה אם זה בערב שבת או בתוך השבת. עכשיו מה זה? אם אנחנו מבינים בעצם מה לכאורה הסברה של הר"ן איך שזה כתוב בבית יוסף, כן? מה הסברה שלו? לכאורה זה פשוט, תראה. אם לך אין בהמה, אז באמת, אתה לא חושב להשתמש בזה. כן? עכשיו, אז נגיד, בהמות הן מצויות, אז זה בסדר. אבל למה זה בסדר? כי בערב שבת זה לא היה מוקצה, כי זה היה ראוי למאכל. בשבת זה קרה קליפין. בסדר, אז לא פוקע שמוקצה כל עוד שיש בהמות מצויות. אבל אם כבר בערב שבת זה היה קליפין, ולך אין בהמה, אז מה חשבת לעשות עם זה? זה דעת הר"ן. מה סובר הבית יוסף? בית יוסף חולק עקרונית. מה בעצם טוען הבית יוסף? מה אכפת לי אם זה מצוי או לא מצוי בני חיות? מה זה משנה? הרי לי אין חיה באמת. רבותיי, שתדעו לכם, אני בחיים לא נתתי לאכול לכלב. לא, גם לא לחתול. אני רוצה, ייתן לו לאכול, הוא יבוא לזה כל שני וחמישי. לא נותן. אני באמת לא מעלה על דעתי לתת אוכל לחתול. לא. לא לחתול, לא לכלב. מעמיסים. מה? מעמיסים נותנים, בסדר, כן. אז מה זה משנה שחתולים מצויים? אני שואל, למה זה לא... הרי לכאורה... זה דעתי בעצם. הרי לכאורה, הטור, הסברה לכאורה היא כמו הטור. נכון? יש לך בהמה, אתה מעלה על דעתך. אין לך בהמה, לא מעלה על דעתך. מה אכפת לי של הכלב ישכן? אם הוא ירצה, ייקח ממני, מה? הוא ירצה, ייקח ממני, ואז מה? ואז זה לא מוצא. כי יש אפשרות שמישהו... בסדר. מה? לא אכפת לי לפרנס אותי מהזבל, זה לא הנקודה. אז אני רק אחדד. הנקודה היא פשוטה. בעצם מה אנחנו אומרים? אנחנו אומרים, הדבר הזה, מהרגע שבמקום הזה יש חיות, אז הדבר הזה, יש עליו שם אוכל. זה נכון שאני לא רוצה לתת אותו. אבל הדבר הזה, כשמסתכלים עליו, בני המקום, מה הם אומרים? מי שיש לו כלב, הוא מסתכל, הוא רואה, הנה אוכל הכלב, הנה אוכל הכלב, הנה אוכל הכלב. נכון שאני לא נותן לו לאכול, אני גם לא נותן לו לאכול את הגלידה שלי. אבל האם זה אוכל או זה לא אוכל? התשובה היא, זה אוכל. למה זה אוכל? כי בני אדם במקום הזה מתייחסים לדבר הזה כאל אוכל. לכן הדבר הזה הוא אוכל. זה הסיפור. נכון שאני לא מתכוון לתת, ממש לא. אבל אני גם לא מתכוון לתת לשכן את האוכל שלי. זה לא מפקיע מהאוכל שלי שם אוכל. זה אוכל. מה קובע שם אוכל?
אם בני אדם במקום הזה מתייחסים לדבר הזה כאל אוכל. למה בני אדם מתייחסים במקום למקום הזה כאל אוכל? כי יש חיות שאוכלות את הדבר הזה וזה מצוי. עד כאן סעיף כ"ט. אני זורק את זה, זה נכון. תראה, זה ודאי שגם היום, אם יבוא בן אדם השכן, יבקש ממני, אתה יכול להביא לי את העצמות שלך בשביל הכלב שלי, אני אתן לו. אני לא אגיד לו, אני פרינציפ לא נותן לך, לא אכפת לי. אבל, עכשיו זה לא קורה, כי באמת השכן לא בא אצלי לבקש את העצמות, כן? אבל באופן עקרוני, אם אני שואל, עצמות מה זה? זה מאכל בהמה. למה? אצל השכן, אוכלים את זה. אבל גם אם מבקש ממני קליפות של ביצה, זה צורך כלשהו אני אביא לו. מה? גם אם מבקש ממני כל דבר, אני אביא לו. אבל אני לא אתייחס את זה כאל אוכל, כי אף אחד לא אוכל קליפות של ביצה. אבל אני יכול להבין שעצמות זה אוכל של כלבים. כן, אני מבין את זה ככה. זאת אומרת, הנקודה היא, מה הנקודה היא? הדבר הזה באמת הוא אוכל, זה השם שלו. תראה, יש לי בבית, לא יודע מה, פרי שאני לא רוצה לאכול אותו, לא אוהב אותו. לא אוהב אותו. מה הדין, הוא מוקצה או לא מוקצה? אני לא אוכל אותו. אפילו אני זורק אותו, מה יהיה? זה אוכל או זה לא אוכל? מה תגיד? זה אוכל. למה? אובייקטיבית, הדבר הזה הוא אוכל. איך אני קובע אובייקטיבית מה נקרא אוכל מה לא? בוא, נשאל את בני המקום, הדבר הזה הוא אוכל או לא? לכן, אם חיות מצויות פה, אנשים יגידו לך, תשמע, זה אוכל. אתה לא אוכל את זה, כי אין לך כלב. בסדר. אבל, זה אוכל. עכשיו, אם זה מקום שבאמת אין כלבים וחתולים, אז כל בני אדם מתייחסים לזה, מה זה? זבל. בסדר? אבל השאלה פה היא הגדרת הדבר כשלעצמו. לא אם אני רוצה או לא רוצה. כי באמת אני לא אוהב כל מיני דברים בבית, זה לא משנה שזה עדיין הדבר הזה מוגדר כאוכל. אז אוכל זה בגדר כאילו הגנר, הכל מגדירים... נכון, נכון. בבני המקום. נכון. בבני המקום זה גם בעלי חיים. ובבני המקום זה גם בעלי חיים, כי האוכל הוא גם אוכל של בעלי חיים. נכון. סעיף למד. גרעיני תמרים, במקום שמאכילים אותם לבהמה, מותר לטלטלן. ואדם חשוב צריך להחמיר על עצמו שלא לטלטלן אלא דרך שינוי. עכשיו אנחנו מתחילים פה לגרעיני התמרים. אז הגמרא בשבת דף קמ"ג מביאה לנו שיש כל מיני סוגים של תמרים. יש תמרים גרועים שבאמת נותנים אותם את התמר והגרעין הכל לבהמה. אבל התמרים הפרסיים הם טעימים. בני אדם אוכלים את התמר ואת הגרעין, כן? כעיקרון, תיאורטית אפשר לתת לאכול לבהמה. אבל הגמרא אמרה שבאמת הגרעין של התמר הוא מוקצה. הגרעין של התמר הוא מוקצה. עכשיו, באמת, למה הגרעין של התמר הוא מוקצה? התוספות, בעל המאור, הרמ"א, כולם מובאים ברן, הם אומרים למה זה מוקצה? אז התשובה היא שהגמרא שאמרה שזה מוקצה, זה לדעתו של רבי יהודה. שיש לו מוקצה. נולד בעצם. אתמול זה היה מאכל אדם, היום זה מאכל בהמה. אבל הנה הכי נמי, לרבי שמעון, זה לא מוקצה. זה דעת התוספות. הרמב"ן אומר לו, הדבר הזה הוא מוקצה. למה? כי באופן כללי, הגרעינים של התמרים רגילים להשתמש בהם להסקה. ולכן, זה מוקצה. אפילו לרבי שמעון, כלומר באופן כללי, זה לא מיועד למאכל. רגע. כן. אני לא מבין, בהמות אוכלות את זה או לא? מה? בהמות אוכלות את הגרעינים האלה או לא? רק באופן כללי לא. זאת אומרת, זה ראוי למאכל בהמה, אבל לידי הדחק. זה ראוי למאכל בהמה לידי הדחק. בסדר? לכן הרמב"ן אומר ש... טוב, זה כאילו, זה לא מה שראינו, זה חידוש שיש פה, שזה ראוי לידי אתך. כל שאר מאכלי בימה שראינו, נכון. זה רגילים. נכון. זה על ידי אתך, בדיוק. הוא גם מיועד לעשות. נכון, זה החידוש של ה... זה לפי הרמב"ן. כן.
זה לפי הרמב"ן. אז באמת השולחן ערוך, הוא פסק את דברי התוספות, גרעיני תמרים, במקום שמאכילים אותה לבהמה מותר לטלטלן, זה ברור. כן? ואדם חשוב צריך להחמיר על עצמו שהוא לטלטלן לדרך שינוי. כלומר, אנחנו הבנו שהגמרא זה כמו רבי יהודה, הלכה היא כמו רבי שמעון, לכן גרעיני תמרים אפשר, זה לא מוקצה, כן? אבל שימו לב, כתוב פה, במקום שמאכילים אותם לבהמה, מותר לטלטלן. כלומר, פה אנחנו לא אומרים זה כמו קליפות. קליפות לא אמרנו במקום, במקום. למה? כי בכל המקומות, קליפות, נותנים את זה לאכול לבהמה. אבל גרעיני התמרים לא בכל המקומות נותנים לבהמה. כי זה לא הכי טעים לבהמה. לכן זה תלוי באמת, האם במקום הזה רגילים לתת את זה לאכול לבהמה, או שלא רגילים לאכול את זה, לתת את זה לבהמה. הכל פנים מוסיף השולחן ערוך, ואדם חשוב צריך להחמיר על עצמו שלו תתנן לדרך שינוי. בגמרא כתוב ששמואל, כן, היה מטלטל, שם אל אגב ריפתה. עכשיו, התוספות שאלו, למה הוא עשה את זה? אז אומרים תוספות, האמת ההלכה היא שלא צריך, כי הרי שמואל פוסק כמו רבי שמעון. אלא מה? בגלל שהוא אדם חשוב, היה מחמיר על עצמו, כך פסק השולחן ערוך. אומר החזון איש, לדרך שינוי זה אגב ריפתא. כן, אומר החזון איש, אני לא מבין למה שולחן ערוך הביא את זה הדבר הזה. הנהגות של המוראים זה לא לעם ישראל רגיל. גם אדם חשוב של ימינו, זה לא דומה לשמואל. לכן הוא מתקשה, למה שולחן ערוך הביא את זה? רגע, שנייה. לא, אבל הגמרא אמרה אדם חשוב שענה, כי אם הגמרא אמרה אדם חשוב שענה. לא, הגמרא לא אמרה אדם חשוב שענה. זה באמת שאלה. זה הנהגה של שמואל. זה הנהגה של שמואל, זה מה שחזון יש. עכשיו רבותיי, אני רוצה לדון איתכם בחצי מילה בנקודה מאוד חשובה לך למעשה. אז בן אדם אכל זית. גרעין של זית לא ראוי למאכל במה. גם אכל תמר. עכשיו, מה הוא צריך לעשות? בגמרא כתוב לכאורה שמה עושים? אז כשאני אוכל זית, אנחנו רגילים לעשות ברכות לפני הקידוש, אחרי הקידוש, אז אוכלים זית, מה אתה עושה עם הזית עכשיו? אתה צריך? לא, אבל יש פתרון פשוט. אז עכשיו רגע, נחלקו בזה. אז פשט הגמרא לכאורה שצריך לזרוק עם הפה. עם הפה. הגמרא מביאה שרב ששת זריק לי הוא בלישנה. ככה עם הלשון. למה? כי זה מוקצה. אז אתה לא יכול לקחת את זה ביד, כי זה מוקצה. באמת, כך פוסק הרב משה לוי. ואתם דיברנו על זה בעבר, לא? דיברנו על זה בעבר, שזה הגיע לך... דבר שהגיע לך את קבל היתר, אם לא מוקצה, אם לא חושב... לא, אבל רגע, פה זה בפה. הנקודה היא מותר לקחת. זה בפה, אז תוציא את זה מהפה, אין בעיה. זה בהיתר, זה בפה. אז תזרוק את זה. ככה נוקט הרב משה לוי. אבל זה שזה בפה, זה לא נשמע שזה פשוט מצליח, מה אני בפה, מה אני בפה. לא, הוא נוקט שבפה זהו, כמו שביד, אני לא מעביר מיד ליד. זה ביד, אותו יד שזה נמצא, אני הולך וזורק. וכמה שדיברנו בעבר זה שסיימתי את ההפסה, ונשאר יגנים ביד? מה? כן, בדיוק. ופה מדובר בפה, אז תזרוק עם הפה. ככה נוקט הרב משה לוי. אבל מה האיסור? מה? ראיתי בראשון... מוקצה, זה מוקצה. ראיתי באיסור שאם תשים את זה לפניך, זה לעשות גרף... זה עוד דיון, אני לא נכנס לזה. לא מדבר עכשיו, להוציא ביד, זה בעצם... זה נגיע ב... להחזיק מוקצה. לכן הרב משה לוי אומר, זה אסור. בסדר? הרב מקור נאמן, דהיינו הרב מזוז, הוא אומר, לא ראינו את הגדולים עושים את זה. כלומר, ראינו שכל הגדולים מוכלים זית, עושים ברכה לפני המוציא והכל, לוקחים את הגרעין מהפה ומניחים בצורה מכובדת בצלחת, לא מתחילים יריקות. לא, כמו שאומר המשנה ברורה, זה פשוט, הם כנראה הוציאו, והיה שם קצת אוכל, בגלל זה... אז הוא כותב, לא ראינו שמקפידים על הדבר הזה. יש זיתים שזה לא נשאר קצת בשר. יש הרבה זיתים שלא נשאר קצת בשר. יש הרבה זיתים שלא נשאר קצת בשר. בזיתים... בזיתים, הרבה פעמים זה לא נשאר, כי זה לא דבוק בגרעין. הגרעין הוא בפנים, הוא רפוי. כן, הוא מרקד. אבל למה זה לא תלתולה? אז הוא כתב, לא ראינו בזה. עכשיו הוא אומר, וכתוב בתוספתא. מה כתוב בתוספתא? אצלנו, מה כתוב בגמרא? אצלנו כתוב ככה, אמרו עליו על רבי שכר בן אבקולס, שהיה מחזיר פניו אחורי המיטה וזורקו. מה הפשט? אתה רואה פה, יאללה.
זורקו, אבל מה הכוונה? איך זורקו? טוב, אז בתוספת כתוב, רבי יצחק בן אבקולס היה מחזיק פניו ונוטלן וזורקן. מה זה נוטלן? אז נוטלן זה ביד, כן? לכן הוא אומר בתוספת, נכון רב ששת היה זורק בפה, אבל רבי יצחק בן אבקולס, שזו הדעה האחרונה בגמרא, נוטל ביד. ולכן אנחנו סומכים על הדבר הזה. כך כתב גם כן הרב ילקוט, ילקוט יוסף. לי היה נראה עוד נקודה, שלא ראיתי שירו עליה, אבל לכאורה נראה לי עוד נקודה פשוטה. שיש פה עניין של כבוד הבריות. בתקופת גמרא היו רגילים לאכול עם הידיים. כן? והדרך ארץ אצלם בסעודה היה באופן מסוים. וכנראה שגם מבחינת דרך ארץ היה מקובל שבן אדם יכול להסב את פניו ולזרוק את הגרעין על הרצפה. גם היה מקובל שיורקים על הרצפה. זה היה דברים שהיו מקובלים. כן? הדרך ארץ היה שונה מהדרך ארץ של היום. נראה לי שהיום, אם בן אדם ככה זורק גרעינים ככה בפה על השולחן, גם אם הוא מכוון נכון לצלחת שיש בו את הקליפין, זה לא נראה, זה לא דרך ארץ, כן? זה לא דרך ארץ, ואז איך אומרים, מצד כבוד הבריות היום צריך... וכבוד הבריות זה, אם הוא בבית לבד, זה לא משנה? אז בסדר, אז הנה דווקא מינה בדבר בבית לבד, לא בבית לבד, הנה הכי נמין, בסדר? למה להתחיל את זה שכבוד הבריות הרבה? מה? הבא לך לאכול, אז אתה עושה את דברים שכבוד הבריות? חכמים לא תראה. זה מצד... רגע, יש לי מצוות כבוד שבת. לאכול זית כדי לברך עליו לפני המוצי. עכשיו, אני מרבה בברכות. עכשיו שיש לי את הזית בפה, אז מותר להוציא בדרך ארץ. זה לא, לא, חכמים לא עשו לזה. זאת אומרת, הדבר הזה, אני רק אומר, גם יש פה מחלוקת בדבר הזה, אבל גם הסברה נותנת שגם בגמרא שזרקו עם הפה, כן, זה בגלל שהיה... היה דרך, היה מקובל, כן? הרבה פעמים, לא יודע אם זה ככה, הרבה פעמים אנשים שאוכלים גרעינים ברחוב, אז הרבה פעמים יש כאלה... שזורקים. בדיוק. הנה הכי נמי, האנשים האלה הם אנשים שהם פסולים לעדות, מבוזים. זה מי ש... אתה מבין? אתה מבין? מה זה? מה זה? מה זה? אתה מבין? מה זה? אתה כאילו, אתה מדמיין לעצמך, אני שואל הפוך, אתה מדמיין לעצמך, תמיד חכם, ככה, אתה מדמיין לעצמך, בן אדם ככה הולך ברחוב, אוכל זה, וזה ככה, תמיד חכם, מזקן, ככה עם זה. אז הרב משה לוי דיבר. הרב משה לוי, גם הרב משה לוי, ודאי שהוא דיבר בית ועושה אולי בקוס או משהו כזה. ברור לי שהוא לא מתכוון. אני רק אומר שמצד דרך ארץ, כן? מה זאת אומרת, הוא דיבר לאמונה, מה? מה? נראה לאחיה. בסדר, תאמינו, ברור לי שה... פשט הגמרא גם, נראה שיש חילוק בין רב בא ברחוב של רבי יצחק בן אבקולס. נכון. כל אחד נהג משהו אחר. וגם, יש בזה סוג של נראה, סוג של חסידות כזה בתיאור של הרבי. כן. כאילו הוא היה עושה ככה. הוא היה עושה ככה. זה נשמע כאילו יש פה קצת חסידות. לא, או שלא, או שיצחק הגמרא אומר, יש כמה דרכים לעשות. יש כמה דרכים לעשות. אז למה יש כזה שינוי? הוא בלשני, הוא זורק והוא מחזיר פנה וזורק. משמע שיש פה איזה מדרגות. זה ברור שלכאורה, הגמרא רוצה לומר שסתרה בן אבקולס היה היותר צנוע. כן, בדיוק, היותר צנוע, כאילו מה, לא יורק לפני כולם, הולך בצד וכו' וכו'. אז נראה שמדובר פה יותר על דיני חסידות כאלה. לכן אמרתי, זה הלכות דרך ארץ גם פה. בשביל זה אני אומר, יש פה עניין של הלכות דרך ארץ. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. פשטות זה דווקא בגרעין של זית.